אז מה היה ב-7 באוקטובר? סגרו את המעברים, כדי שמי לא יברח, הערבים. אני יכול לומר לך, אתה לבאס. יכול לומר לך שהם כבר התחילו לזוז. לפחות בבקעה, לפחות הבדואים, לפחות היותר נייד, החלק היותר נייד שלהם הבינו. שזה מה שיקרה עכשיו. ולדעתי הם כולם מבינים. שהם פה על המזוודות. זאת אומרת, הם יודעים שהם שודדים. כן. זאת אומרת, הם אולי לא... אתה יודע, הם משחקים את המשחק. אבל... בצדק מבחינתם. וזה מקובל עליי. זה הדבר... זה מה שאני הייתי עושה, כן. זה ג'נטלמני. עכשיו, עזוב, כאילו, השמאלנים חושבים שזה אמיתי. אנחנו יודעים, אנחנו, אתה יודע, אנחנו גרים איתה. הם יודעים שיום יבוא שליהודים ייגמר. כאילו... אתה יודע, they cheap and cheap and cheap. אנחנו הורגים עוד ולוקחים עוד וגונבים עוד ושודדים עוד ורוצחים עוד אחד. יום אחד ייגמר להם, ויהיה כאילו איזה בום, איזה בר כוכבה, איזה בן גוריון, כאילו, שיעיף אותם. אוקיי, אתה אומר... שיעיף אותם. הבן אדם. לא, אתה אומר צריך... לא צריך עוד טראומה, עוד שביל העשירי, עוד... אתה אומר צריך בן אדם. כן, יקום משהו, יהיה... אני לא יודע אם זה בן אדם, אולי זה תקופה, אולי זה כמה בני אדם. אבל אנחנו רואים שצריך בן אדם. לא, לדברים בסדר גודל הזה, לדעת, מה שאני רואה, זה לא, אתה יודע, זה לא החלטות של... לך תדע. אתה חושב שב-48 זה היה בן גוריון? רק? אני לא... לא, לא רק, אבל אם לא היה, אם הוא לא היה פיבוט... כן, חתם, הוא חתם. זה היה נראה אחרת. נכון, נכון. הרוח גם שלו, של מה אנחנו רוצים שיקרה עכשיו, מה המטרה שלנו, אם לכתוב את זה, בלי לכתוב את זה, עם קריצה, בלי קריצה, זה מה שאנחנו רוצים שיקרה עכשיו. העוז. העוז של להגיד, אז מה?